גם בשבילך קרטון, גם בשביל אבא שלך, זה במחיר של הסיטונאי, אני אעשה לך אותו שם הגרושים. מה זה, את הקרטון בשר תחון, קרטון כמה בשר תחון? מוש וקרטון טונה. בשר תחון יש לך איזה 15 קילו. כמה זה עולה? אני אסתדר איתך, זה גרושים, זה אבא, מה זה אתה מילה? עכשיו אני מסתכל על הקטנות. לא כפרה עליך, תקשיב רגע, עכשיו חיים שלי, הוא קיבל את כל הכסף? כן. הוא התקן אותך שהוא קיבל את הכסף? כן, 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 הוא התקן אותי. יופי, עכשיו אני רוצה שתעדכן אותי מתי, כמה זמן שיגיע לסחורה, כי אני לא רוצה שיגיע לי, ופתאום דקה 90 אני אתחיל להפוך פה את המקום. הכל טוב, 10 דקות אתה מקבל תשובה מדויקת באיזה שעה זה נוחת. יאללה. ביי. ביי.